The topics in this episode are very sensitive. The vast majority of our Jewish brothers, even in the Orthodox communities, do not hold these views. Israel is a progressive country with equal rights and beautiful families. Even though most Israelis have healthy views of women in our society, in ultra-Orthodox communities and the teachings of the rabbis contradict the scriptures and put women in darkness and shame. Our hope is to shine the light of truth on these dark subjects and reveal how God sees women in the light of our Messiah, Yeshua. As these are tough subjects and very offensive quotes, viewer discretion is advised. שקר מספר 12, ההלכה הרבנית רואה את האישה כבת של מלך. מצד אחד, הם אומרים לך שאת בת של מלך, אבל מהצד השני, הם יורקים עלייך, משפילים אותך ודוחפים אותך לחלק האחורי של האוטובוס. רוצה לדעת מה הם באמת חושבים עלייך? אז בשביל זה צריך לרדת למקומות החשוכים של ההלכה הרבנית. ותתכונני, כי זה הולך להיות מכוער, וזה רק יחמיר מציטוט לציטוט. על פי מרן עובדיה יוסף, אין לנשים שכל ללמוד דברים עמוקים כמו תורה, אלא שאנחנו חכמות מספיק רק בשביל לתפור ולבשל. נשים צריכות לעשות חמין, לא תורה. אין חוכמה לאישה, אלא בעבודות תפירה. בנוסף, המרן הסכים עם הבבא סאלי וציטט אותו על נשים שחובשות פאה. בואי תשמעי, כשתגיעי לעולם הבא, ישרפו אותך. יתחילו לשרוף מהפאה, ואחר כך ישרפו אותך. בגלל שיער? בדומה לו, מנהיג בחסידות ברסלב אמר, אדם צריך לדעת שאישה זה חמור. כשאדם מתחתן, הוא מתחתן עם חמור, הוא לא מתחתן עם בן אדם. וממש לאחרונה הוסיף, אישה זה דבר שאין לזה שכל, אין לזה דעת. כל הדעת שלה זה לטפל בילדים, אבל חוץ מזה, אין לה שום שכל. הוא כנראה לקח את זה מחז"ל שכתבו, הנשים אינם בנות הוראה, ואין לסמוך על דבריהן. זה לא מספיק לקרוא לנו טיפשות ונחותות. אנחנו גם צריכות לסתום את הפה, אפילו כשמכאיבים לנו. תקשיבי למילים של הרב בנימין מנשה לוין. וכשנכנס בעלה מן החוץ, חייבת האישה לעמוד על רגליה, ואין לה רשות להישב עד שישב בעלה. ואין לה רשות להרים קולה עליו, ואפילו מכה אותה, תשתוק, כדרך שנשים צנועות עושות. ואם לא נסכים לשתוק, לרמב"ם יש פתרון. הוא ממליץ להכניס למכות. כל אישה שתימנע מלעשות מלאכה מן המלאכות שהיא חייבת לעשותן, כופין אותה ועושה, אפילו בשוט. ובעוד הרמב"ם מצווה את הבעל להכות את האישה ולכפות עליה דברים בניגוד לרצונה, הברית החדשה מצווה על הבעל לאהוב ולהקריב את עצמו בשבילה. האנשים אהבו את נשיכם, כשם שגם המשיח אהב את הקהילה ומסר את עצמו בעדה, כדי לקדשה ולטהרה. ומה אנחנו, נשים, עשינו שגרם לרבנים לשנוא אותנו כל כך? מבחינתם, נבראנו בדמותו של השטן. המקובל, רבנו בחיי בן אשר, קבע כי, כיוון שנבראה אישה, נברא השטן עמה. ושימו לב לתלמיד הישיבה שהעז ושאל את רבו באשר לפירוש הקטע. שאלתי את הרב לפרשנות הפסוק, והוא אמר לי שהרוע והאכזריות המוחלטת והקשה ביותר יכולה להימצא רק באישה. לפי דבריו, האישה מטבעה היא אכזרית. דהיינו, שהאכזריות היא טבועה בכל אישה, יהודייה וגויה. רק אישה יכולה להגיע לשורש המוחלט של הרוע. דהיינו, שכל הצרות וכל הבעיות בעולם נובעות מגורם אחד, אישה. לאחר ששאלתי את הרב המלמד למה אישה נבראה אם היא כל כך רעה, הוא הביא לי תשובה, לשרת את הגבר שומר המצוות. רק אישה יכולה להגיע לשורש המוחלט של הרוע? אז מעניין אם היטלר, מאו, סטלין וקדאפי היו בעצם נשים? אם מקור הרוע הוא באישה, זה כנראה מסביר מדוע יש רבנים שמאפשרים לבעלים לרצוח את נשותיהם. שהרי, על פי הרב משה וקנין, אם אישה נרצחת על ידי בעלה, זה הכל באשמתה. יש נשים סתומות. אל תתפלאו למה גברים רוצחים נשים. טוב, זה בטח כי היא דפקה לבעלה את הרכב.
הרב זילברשטיין, חבר מועצת גדולי התורה, טוען, הסיבה לתאונות הדרכים, נהיגת נשים ברכב. טבע הנשים, שאינן שולטות על עצמן, גורם לתאונות. בדוגרי הוא צודק. נשים יקרות, אולי עדיף שפשוט נשב בפינה בבית כל היום ולא נצא. כנראה שהרמב"ם ידע על מה הוא מדבר, כשציווה על הבעל לכלוא את אשתו ולא לתת לה לצאת יותר מפעם בחודש. גנאי הוא לאישה שתהיה יוצאת תמיד. פעם בחוץ, פעם ברחובות, ויש לבעל למנוע אשתו מזה, ולא יניחנה לצאת, אלא כמו פעם אחת בחודש או פעמיים בחודש, כפי הצורך, שאין יופי לאישה, אלא ליישב בזווית ביתה. מי אנחנו שנתווכח עם הרמב"ם? אנחנו לא רק טיפשות, רעות ומסוכנות, אנחנו גם מסריחות. על פי הרב יהושע ויצמן, האישה, לעומת הגבר, מסריחה מטבעה ולכן עליה להתבשם. ראש ישיבת ההסדר מעלות מסביר, האישה באופן טבעי צריכה את הדבר הזה, בושם, כיוון שבאופן טבעי הריח שלה הוא פחות טוב. מעניין למה אנחנו אנשים כל כך מסריחות. בטח הרב יצחק כהן יודע, כי לדבריו, בעולם האמת יראו, אישה זה נוד מלא צואה. אל תדאגו, הוא לא המציא את זה, יש לו ביסוס מהתלמוד. חז"ל כתבו שאישה היא כמו כלי מלא בצואה ודם. אישה חמת מלא צואה, ופיה מלא דם, והכל רצין אחריה. מסתבר שככה מדברים אנשי אלוהים קדושים. אגב, הרב יובל שרלו, בפירושו את הקטע, אפילו לא ניסה לתרץ, אלא פשוט הודה כי האמורה שאמר זאת כנראה סבר שיש לראות בנשים דבר בזוי. למה הם מדברים עלינו ככה? מה, אנחנו לא בני אדם? אין לנו רגשות? אם תתקרו אותנו אנחנו לא נדמם? אז לא רק שנדמם, אלא גם נהרוג משהו על הדרך, כי על פי הרב רביד נגר, אישה בנידה שמשקה צמח הוא יכול למות. יש מחקר שנעשה, גוי קיבל פרחים, הביא את זה למזכירה שלו, שמה את זה באגרטל, הפרחים מתו. אז לפי הרבנים, מותר להשפיל, להרביץ ואפילו לרצוח אותנו, כי אנחנו נשים. אבל מה לגבי אונס? בואו ונראה מה לרב הצבאי הראשי יש לומר בעניין. הרב אייל קרים משיב, כי כחלק מהשמירה על רוחם של החיילים ניתן לספק את יצר הרע באמצעות משקל ינגויות טובות מראה, בניגוד לרצונן, כחלק מהשמירה על כושר הלחימה של הצבא ועל רוחם של החיילים. האנסת וגם ירשת? לפי הרב יוסי מזרחי, מסתבר שכן, וזה נחשב כמצווה לכל דבר. אנס אישה והכניסה להיריון, קיים מצוות פרו ורבו, והאנס נחשב לו למצווה. זה בסדר, אנחנו נשים, זה כנראה מגיע לנו. אבל מה לגבי ילדות קטנות? לפי הרמב"ם, קיום יחסי מין עם תינוקת נחשב לפחות חמור אם היא מתחת לגיל 3. בת 3 שנים ויום אחד מתקדשת בביאה. על פי ההלכה הרבנית, מי שמכניס את איבר מינו בילדה קטנה פחות מגיל 3, בתוליה נקראים וחוזרים ומתאחים, ולכן אין זה באמת נחשב לביאה. כלומר, ביאה של קטנה בת פחות מ3 שנים אינה נחשבת כביאה. ולכן, על פי ההלכה הרבנית, האונס ילדה מתחת לגיל 3 פטור מהעונש המלא. ואם הייתה פחותה מזה, גיל 3, הרי שניהן פטורין מעונש שאין ביאתה ביאה. אז לא, מבחינה מדעית זה שטויות. קרום הבתולין שלה לא מתאחה. ואגב, גם אם כל הדיון הזה הוא רק התפלפלות תיאורטית, זה עדיין מראה במה בדיוק עסוק הראש של הרבנים, ועל מה דנים כל היום בחורי הישיבה בישיבות. מסתבר שלפי הרבנים, נשים הן חולות מין, ללא שום שליטה עצמית. תשאלו לדוגמה את הרב הראשי לשעבר לישראל, והוא יגיד לכם שאסור לתת לאישה לשתות יותר מ3 כוסות יין, אחרת היא תרצה לשכב עם חמור בשוק. היא ניתנת לשליטה של היצר הרע ששולט בה, ולא יכולה לעצור בעצמה. אין לה שליטה עצמית. 3 כוסות יין גורמות לה לאבד שליטה. 4, אפילו חמור טובעת בשוק ואינה מקפדת. חמור לעיני כל, אין לה שום שליטה, שיכורה, אין שום בקרה אצלה. ואיך על פי התלמוד ניתן לבדוק האם האישה חזרה מהשוק בעולה או בתולה?
במסכת כתובות י' מובא הסבר עם דוגמה כיצד יש לבדוק את בתוליה של האישה. מסופר על רבן גמליאל, אשר הושיב 2 נשים, אחת בתולה ואחת לא, על חביות של יין, כאשר איבר מינן חשוף ליין שבתוך החבית. לאחר מכן הריח את פיהן של 2 הנשים. הריח רבן גמליאל את פי הבתולה הערומה, ולא עלה באפו ריח של יין, מאחר ולכאורה בתוליה חסמו את מעבר ריח היין מאיבר מינה לפיה. ואז המשיך רבן גמליאל והריח את פיה של האישה הלא בתולה, וכן עלה באפו ריח היין, שהרי אין לה קרום בתולין שיחסום את מעבר ריח היין מאיבר המין אל פיה. הדיונים של הרבנים ממש גובלים בפורנוגרפיה לפעמים. אנחנו מן הסתם לא צריכים להסביר לכם שמבחינה מדעית מדובר בשטות גמורה לחלוטין. אבל מאחר וזה כתוב בתוך התורה שבעל פה, אז אין לרבנים ברירה אלא לקבל זאת בתור אמת מדעית. ושימו לב לזה, הרב אריה שטרן, הרב הראשי של ירושלים, חבר ברבנות הראשית לישראל וראש מכון הלכה ברורה, הודה וניסה לתרץ כי אין לנו יכולת להסביר, ואולי הטבעים היו שונים אז. לפי הרב איתן בגדדי, אישה בוגדת בבעלה, היו מוציאים אותה, שורפים אותה במקום. שורפים אותה בכיכר העיר למען יראו ויראו. ואם זה לא מספיק, היא גם תחזור בגלגול הבא בתור פרה. כתוב בספרים של המקובלים, אישה שהייתה רגילה לגלות את החלק העליון שלה, בדרך כלל היו מחזירים אותה בגלגול של פרה. וזאת גם אחת הסיבות שנשים סובלות מסרטן השד. למה? כי העיניים של כולם שמה. אפרופו שדיים, האמוראי הרב אשי טען שבעל יכול להתגרש מאישה אם הוא מגלה שהרווח בין שדיה גדול מדי ולא לטעמו. רווח זה הוא גנאי לה, ולכן נחשב כמום שמותר לגרשה ללא זכויות. אם אתן חושבות שכבר הגענו לגבול האבסורד ואין מצב שרב יגיד משהו יותר תמוה מזה, מסתבר שיש. על פי הרב רונן שאולוב, בתי החולים מלאים בילדים חולים ומתים בגלל שאנחנו מחליטות לא לעשות קוקו בשיער. כל ילד שנפטר בבתי חולים, כל ילד חולה בבתי חולים, זה כי רק דבר אחד, כי את שיחקת עם השיער שלך. את לא מתביישת? את רואה כל יום ילדים נפטרים, ילדים מתים, ילדים נקברים. שתדעי לך, זה השיער שלך שלא אספת אותו. לא מדובר רק ברבנים. זה לימוד שמושרש עמוק לכל יהודי בבית הכנסת, שהרי חז"ל חייבו כל גבר יהודי לומר פעם ביום, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שלא עשני אישה. בעוד בימינו ניתן למצוא מגוון של תירוצים והסברים שונים על ידי רבנים מודרניים, שימו לב כיצד חז"ל הבינו את הברכה הזו. רבי אברהם סבא, לדוגמה, שהיה מקובל בתקופת גירוש ספרד, הסביר, שלא עשני אישה, שהאישה סימן כללה. אבל גם האופן בו בנויה הברכה וההקשר שלה מבהיר עבורנו את הכל, שהרי עלינו הגברים להתפלל שלא עשני גוי, שלא עשני עבד, שלא עשני אישה. הגוי, העבד והאישה כולם באותה הסירה בברכה הזאת. ושנזכיר לכם מה ההלכה הרבנית חושבת על הגויים, הנה טעימה מפיהם של חז"ל. גויים הם כבהמות, עם הדומה לחמור. כלפי ישראל, כל הגויים בכלל הם כבהמה בדמות אדם. אין בגויים רוח או נשמה, ואינם שווים אפילו לבהמה הכשרה למאכל. טוב שבגויים הרוג. וזה כמובן בא לידי ביטוי במעמד של האישה ביחס לגבר. חז"ל קבעו כי אם גבר ואישה טובעים בנהר, חובה להציל את הגבר על פני האישה. האיש קודם לאישה, להחיות ולהשיב אבדה. בתלמוד הירושלמי כתב רבי שמעון בן אלעזר כי אין לתת לאישה תכשיטים, מאחר וזה יגרום לה להיות שחצנית. תכשיטין, למה הן אסורין? אמר רבי, בא על ידי שאנשים שחצניות. ואם היא כזאת, אז מצווה לירוק עליה. הארי הקדוש היה יורק לכן, כל פעם בראותו אישה חצופה. וסגולה גדולה היא לירוק כשרואים אישה לא צנועה. אפרופו צניעות, המחזיר בתשובה הפופולרי,
הרב אמנון יצחק טוען כי לאישה אסור לנהוג ברכב. האמת ההלכתית שזה לא צנוע לאישה להיות נהגת. אז שתיקח אוטובוס, רק שתשב מאחורה בפינה. אחרת, מותר לבזות אישה בקווי מהדרין, שמותר לבזות מי שעובר על הדת היהודית בענייני צניעות. אז עזבו, שתלך ברגל. וזה טוב שהיא תעשה כמה שיותר פעילות גופנית, כי על פי הרב יוסי מזרחי, לנשים אין רשות להשמין. אם בעלה אלרגי לשומן, הוא לא אוהב, אז אין לה רשות להשמין. אין לה רשות. היא חייבת להילחם ביצרים שלה, כי זה הורס את השלום בית. בדרשה אחרת, טען הרב מזרחי בפני שומעיו, כי אישה לא בתולה אין לה יותר ערך. היא נחשבת למוצר פגום. הערך שלה ירד בחצי. למה? כמו שאתה קונה בקבוק קוקה קולה. אם לא פתחו, אתה משלם $2 לבקבוק. אם פתחו, אפילו 10 סנט זה לא שווה. מי יודע איזה תומה יש בבקבוק הזה? ברגע שאישה נהפכה למוצר משומש, הערך שלה, לפי רצון השם, יורד פלאים. בת של מלך? תחשבי על זה רגע. איזה מין אבא יגיד דבר כזה על הבת שלו? אישה יקרה, אולי בעיני האל המעוות של ההלכה הרבנית החשוכה, הערך שלך יורד פלאים, אבל זאת לא הדרך שבה אלוהי ישראל רואה אותך. לעומת רבנים שרואים באישה לא בתולה כחסרת ערך, שימי לב כיצד ישוע המשיח נהג עם אישה שלא רק שלא הייתה בתולה, אלא שנתפסה נואפת. בבוקר השכם חזר לבית המקדש, וכל העם באו אליו. הוא ישב ולימד אותם. אז הביאו הסופרים והפרושים אישה שנתפסה בניאוף. העמידו אותה באמצע ואמרו לו, רבי, האישה הזאת נתפסה בניאוף בשעת מעשה. משה ציוונו בתורה לסקול נשים כאלה. ומה אתה אומר? זאת אמרו כדי לנסות אותו, שיהיה להם במה להאשימו. אולם ישוע התכופף ובאצבעו כתב על הארץ. כשהוסיפו לשאול אותו, זקף קומתו ואמר, מי מכם נקי מחטא שיהיה הוא ראשון להשליך עליה אבן? ושוב התכופף וכתב על הארץ. כשומעם זאת יצאו אחד אחד החל מהזקנים. הוא נותר לבדו והאישה עודנה במקומה. הזדקף ישוע ואמר לה, אישה, איפה הם? האם לא הרשיע אותך איש? השיבה ואמרה, אף לא אחד אדוני. אמר לה, גם אני אינני מרשיע אותך. לכי ואל תוסיפי לחטוא עוד. במקום לסקול אותה על חטאיה, שעל פי דיני התורה בהחלט היה העונש שלה, ישוע המשיח בחר להפגין את הפנים האמיתיות של אלוהים. סליחה, חסד, אהבה וחמלה. לחיות כאישה בצל ההלכה הרבנית שם אותך בדיסוננס נפשי ורוחני עמוק. את יכולה לנסות להתעלם בכוח מהחלקים שרומסים אותך, להכחיש שזה מה שהרבנים מלמדים, ולהעמיד פנים שזה לא מה שכתוב בתלמוד. אבל למה נגזר עלייך לחיות בשקר? האמת משחררת, והאמת היא שאלוהים אוהב אותך, מכיר אותך, רוצה להתקרב אלייך, מקשיב לך ורואה אותך כשווה בין שווים. אל תתני לאל המעוות שיצרו הרבנים להסתיר לך את הבורא האמיתי שמחכה לך בזרועות פתוחות.